מה קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לסרטון חדש שלי. כפי שאתם זוכרים בסרטון הקודם, אני ואח שלי שיחקנו סטיל בריינרוט, ובסרטון שלנו נשחק אותו דבר ונפתח בייס שלם של הקבלות. מלפני שמתחילים תנו לייק, סאב ופעמון, ויאללה חברים, בואו נתחיל. טוב, אז חבר'ה, חזרנו אליכם, התחברתי לסטיל בריינרוט. אחיה, יש לך להגיד משהו, אח שלי? ויש לו דרקון. אז עשינו ככה, בזמן צ'יקלטיירה ביצ'יקלטיירה. שיקלטר ושיקלטרה. בזמן שאתם הלכתם לכם בטלוויזיה, שיחקתם לכם בטלפון, אני ואח שלי עשינו ערימות בבייס, עבדנו קשה ועשינו ערימות בבייס לנו. בייס שלי של מלא לקי-בלוק ושלו של מלא דרקונים. הנה, אני מראה. של 750 מיליון. La strala leritas. בקיצור, בואו נעשה פתיחה. יאללה חבר'ה, הגענו לבייס. אגב, תדעו שאני משחק בצ'יטים. דבר ראשון מתחיל מה2.5 מיליון, מהכי קצת. באתי כמעט למכור אותו. היידה, בוא נראה מה יצא לי. 1%. יצא לי נראה לי 1%. פשוט אני לא יודע לזהות רימובוטים. עוד אחד. Lucky block. איפה 2.5? הנה. שיט, כמעט מכרתי אותו, יסר. Lucky block. Lucky block. Chimpanzini spiderini. איפה? שיט, למה אני תמיד כמעט בא למכור אותו? עכשיו נעבור. איפה זה? La vacca Saturno Saturnita. יצא לי את השני. אחי. אני אתחיל מהרגילים. אני מתחיל מהרגילים, ואז מהזהב, ואז מהדיימונד. היידה, מתחנן בוט או ספוט ריל. רגע, פליז, אני רוצה את הספגטי טיילט. אחי, תמיד יצא לי את זה. אני אומר לך, זה פשוט לחשוב את הזהב. וואי, איזה התרגשות. מה התרגשות? אבל למה תמיד את זה? עכשיו את דיימונד, נשארים 2 האחרונים. אני מתחנן, רק לא דרגון קרמלון. בוטוספוט! סוף. כל סוף לא יצא לי את הדרגון המשוגז, את הדרגון פרוטיני. עכשיו אני רוצה את לאסקסקולה, או ידעתי. לא נורא, אנחנו לא שופטים. מה? עכשיו אנחנו מוכרים רק את מה שצריך, שאנחנו מוכרים את כולם חוץ מהבוטוספוט. יאללה. את הדרקונים. יאללה, המשכתי. אז חזרנו אליכם חבר'ה. מה יש לך להגיד? מה אתה רצית להגיד לי? אוקיי.
מחר? פתח לי אותו. בא לי לפתוח אותו, בבקשה. הסרטון. פתח לי! אוי, איזה חופר. לא יודע, אתה לא פתח לי. 10 שניות. עשיתי לך סקאם גצקאם. גם ככה עד שהיית בזה. יהו! אי אפשר לפתוח אותם עדיין. Lucky Block. אכלת סקאם גצקאם. La vacca Saturno Saturnita. הוא איבנט גלקסי. איבנט של גלקסי. עדיין לא צריך... מה נו? לא. אלוויד, אתה גונב לי? מי לוקח לי? Lucky Block. אמרתי שזה זיוף. בטח זה... וואי. מה? לי? 23.25 טריליון דולר. כמה טריליון? מה זה? La vacca Saturno Saturnita. רגע, תשמור כאן לקי בלוקים שיהיה למחר. לא, תיקח מכאן מהמנהרה, אולי יצא לקי בלוק גלקסי. פתח לי, מה אתה עושה? רגע, פתוח? Lucky Block. יש, לקחתי לך את הדרגון. את הדרקון. סתם. לא, מה אתה עושה? זה היה בצחוק. עכשיו בפנים שלך אני מוכרת על הקי בלוק. סתם. בקיצור, נמשיך בסרטון, בעצם נחפש... עכשיו, המשך הסרטון שלנו זה יהיה ציד לקי בלוקים. עכשיו נצוד לקי בלוקים שיהיה לנו לפתיחת הלקי בלוקים מחר. למה? טוב, יאללה. למעלה, לקי בלוקים? עושים פתיחה אבל אצלי. לא, אבל עושים מחר פתיחה של אצלי. טוב, סבבה, אם יוצא לנו בריינרוט נדיר נחזור. סליחה חבר'ה, חזרתי אליכם כי שכחתי להגיד לכם שבעצם אם אנחנו מוצאים לקי בלוק אז נחזור אל... חבר'ה, מצאנו בריינרוט נדיר, מצאנו נט נוקלאר דינוזאורו. יאללה, לא מוכרים טוב, היידה. לא קונים. חבר'ה, מצאנו את הבריינרוט החדש, את הבריינרוטים האלה, הסיקרט החדשים. Catcher one Mosturo. ששווים 200 מיליון, לקחנו אותם לבייס ויאללה. בקיצור, אחר כך נחזור אליכם עם הלקי בלוקים. יאללה, בואו נמשיך בצייד לקי בלוקים. ריפרון, תעבור הלאה. טוב חבר'ה, חזרנו אליכם כי יש לנו איזה איבנט כזה של חלל, אבל זה גם היה סרטון של היום, מקווה שנהנתם. יאללה, בואו נחזור אליכם אחר כך. אני ואח שלי משחקים סטיל בריינרוט בסוני ויאללה, ביי.